נשים הכל זה תשובה, אני... היי, איזה יד מלהיבה. היי נשים הכל זה תשובה, אני מיכל. היום אני אעשה לכם את סקירת קופסת גלמגורו. כן, כן. אז בעצם גלמגורו שלחו לי קופסה לסקירה, את קופסת מאי ויוני ביחד, כי אצלם זה כל חודשיים. עוד משהו, אני בעצם אספר לכם כמה הבדלים בין זה לבין קופסת הגלוסי בוקס. המטרה של שתיהם זה אותו דבר, זה קופסת יופי עם כל מיני מוצרי טיפוח ואיפור רעננים וחדשים וטרנדים וכל הדברים האלה, אבל ההבדל בגלמגורו זה שא' צריך לקנות את זה כל פעם מחדש, זה אי אפשר לעשות מנוי בעצם, ב' הם דוגלים במוצרים אורגניים ובכמה שיותר להביא מוצרים שהם לא נוסו על בעלי חיים בעצם, שזה מאוד חשוב ואני מאוד אוהבת את הרעיון הזה. וגימל, מה רציתי להגיד? גימל הם גם ממחזרים, הם לא שמים כרטיסייה כי הם בעצם רוצים לשמור על איכות הסביבה. ומה עוד? שזה יותר זול, דלת, כן. זה יותר זול מגלוסי בוקס, אם אני לא טועה זה עולה 65 שקלים, כן, יש עוד משהו? יש עוד הבדל? אני לא יודעת, אולי בהמשך אני אגיד לכם. וואה, אני חזקה. וואה, המוצרים ממש נופלים מפה. אז כן, זה עטוף בעטיפה ורודה. אני פשוט אקח את זה. מעניין אם זה הולך להיות... טוב, וואו. אופסי, הכל נפל. הכל נפל, זאת אומרת, התיק החמוד הזה, וואו, זה נראה לי ממש שימושי. זה יכול להיות תיק רחצה, תיק איפור, תיק למה שבא לכם. אני ממש אהבתי את הרעיון שזה לא קופסה רגילה, לא קופסה כזאת, שזה בעצם ממש תיק שימושי שאת יכולה לעשות עם זה מיליון ואחד דברים. שכחתי להגיד לכם, אני קיבלתי את קופסת הנערות. אז בעצם אני רואה כאן מחברת לויר, שזה לאחר הרחצה יש למרוח כמות נדיבה מהקרם, זה בעצם קרם גוף, ולעשות עד לספיגתו המלאה, לשימוש יומיומי. קרם גוף רגיל. יש איזה ריח של הלין. זה ללין בקופסה. וואי, זה חמאתי כזה. המוצר השנה. הנה, יש פה המשך ללויר. זה לא אר. טומטום שכמותי. זה, אז הנה, ההמשך של זה. יש פה ממש סדרה של מוצרים, כאילו דוגמיות. יש פה בעצם קרם ידיים, יש פה עוד קרם ידיים, ויש פה... טוב, כל זה קרם לידיים, קרמים לידיים בעצם, אבל כל אחד בריח אחר, אז נפלא, מעניין אותי לנסות. והנה עוד לואר אני רואה, עוד מוצר מהחברה, אהו דה טוילט. זה נראה לי בושם. לא אהבתי את הריח בכלל. עוד מוצר שאני רואה פה זה בעצם ליפ גלוסים. טוב, יש פה גלוס שקוף רגיל. ויש פה גלוס מאוד שימרי, צהבהר, בצבע גוף כזה הייתי אומרת יותר. עוד מוצר שאני רואה פה זה צללית מ-Wet n Wild, הנה חברה מוכרת, שזה בצבע סגול, איישאדו מונו. אז הנה הצללית הקטנטונת שלנו, בואו נראה אם זה פיגמנטי, כן, ואפשר לומר שכן. מה שכן, אני לא אוהבת את הפורמולה של Wet n Wild, זה צלליות שמתפוררות מאוד מהר ולא נראה לי הן נשארות להרבה זמן לפי הפורמולה שלהם. אבל סך הכל הצבע מאוד אהבתי. ועוד משהו שאני רואה פה זה לק מ-Wet n Wild, שזה לק שאני מאוד אוהבת את הצבע שלו. הוא מאוד נצנצי כזה, עם נצנצים כסופים, והוא בצבע כחול, והוא מספר 1526.
אני מאוד אוהבת לקים נוצצים, כי אני בן אדם של נצנצים, אז זה מאוד מרגש אותי. והמוצר, פו, נכנסה לי שר על הבייב. והמוצר האחרון שאני רואה פה, זה בעצם סמוד שמפו פור פריזי הר. אז כן, שמפו שיעשה את השיער חלק כזה ונעים. הפלאפון שלי. ולסיכום אני חייבת להגיד לכם שאני מתרגשת להשתמש בכל המוצרים כמעט. זה כזה חברות חדשות ש... בוא ננסה, בוא נכיר. אני לא אגיד שזאת הייתה קופסה וואו, זה לא הפיל אותי יענו לרצפה, כאילו אני מפרפרת, אני לא יכולה לנשום יותר, לא. אבל זה כן עשה לי איזה משהו בלב, זה פרפר לי, לא, סתם זה נחמד סך הכל, לקבל איזה יום הולדת, לתת לחברה, ל-whatever, כן, אתם כבר יודעים מה לעשות. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. כל הפרטים לגבי איך להזמין את הקופסה, לגבי האתרים של גלם גורו וכל השטויות, יהיו כמובן בקופסת המידע למטה. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא ומהמם בדיוק כמוכן. ביי יוש!